אז אתה לא עושה שום פעולה. אם אני אוהב את הרעב ואת הסובע באותו מידה, אז למה שאני אוכל? אתה אומר, לא, אני אוהב יותר את הסובע מאשר את הרעב, אז אתה כבר נפרדות. אבל אז יש לך את הזוגיות, שבזוגיות יש לך את צי, אתה כאילו שם יש את התגלות האחדות. אם אחדות פירושו לראות צמצום כדבר שלם בלי שכל, מה זה אחדות? אתה רואה את הצמצום הזה? זה מושלם? לא איך זה מושלם? זה מושלם, אבל זה לא הגיוני? למרות שזה לא הגיוני זה מושלם. מה זה אחדות? אחדות פירושו, מה השכל אומר לי? שאני לא בים. איפה אני פה? לא, זה ים. לא הגיוני. אז מה? לא הגיוני, אז מה? אוקיי, עכשיו. זאת אומרת, אתה לוקח את הצמצום, את המצב... שאתה אומר, יש לי שאלה קטנה. שאתה מושלם על הדבר הזה? מושלם הכוונה הכל, הוא הכל. הכל. מושלם פירושו הכל. מושלם פירושו הוא השלם. הוא השלם. מה זה השלם? השלם זה הכל ביחד. קח את הכל ביחד, חבר. הוא, אבל איך זה יכול להיות? אבל זה לא, אבל זה לא זה ולא זה. לא, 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 לא. שאתה מושלם, אני אומר, מושלם פירושו השלם. בסדר, אבל אני מבין, השלם זה לא שהוא חסר את החוסר. אמרתי לך. חסר את החסר. חסר את הלא שלם. והוא גם חסר, והוא גם את זה יש. הוא גם את זה יש. עכשיו, אבל אם את חווה את זה, עכשיו, אז מה זה אחדות? אחדות פירושו שכל דבר את חווה אותו כשלם. אבל אם כל דבר את חווה אותו כשלם, אז את לא מתפקדת פה. אז כדי לתפקד, בוא צריכה לא לחוות את הכל כשלם. זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה, זה יותר טוב מזה. וזוגיות טובה, זה שאתה מצליח לחוות את, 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 את הבן זוג שלך, הבת זוג שלך, כשלם. אז די, גמרת, אתה יכול דרך זה להגיע לאחדות האמיתית. דרך אם אתה קיבל את האחדות ויש לך בן זוג שאתה עד כדי כך אוהב אותו, נכון. אז אתה מגיע לאחד, וזהו, בסייאת. נכון, נכון. השאלה היא, האם באמת את יכולה לאהוב את... אני חובה כרגע, סליחה, שאני לא רוצה להתקשר, אני מפחדת מהסבל. זה בדיוק. אז כאילו אני אוהב פה. שנייה, שנייה, זה בדיוק מה שאמרתי קודם. כן. יש בן אדם שאומר, אני לא רוצה יותר מדי להתאהב, כי זה יכול לפגוע בי, אני מעדיף להישאר באחדות, להישאר בצד. נכון, כן. אבל אם אתה באמת באחדות, אתה לא מפחד להיפגע. זה מה שאמרתי לו המבחן. איך תדע עד כמה אתה? את אומרת, נגיד, אין לי שום פחד עם זה, אבל את מפחדת להיפגע. לדוגמה. נכון, אז אני עוצרת את עצמי. נכון? אז אומרת, אני לא אהיה נחמדה, כי אם אני נחמדה, אולי אני אתאהב, ואז אני אפגע מזה שלא יהיו נחמדים אליי. אבל אם היה לך כל כך טוב מבפנים, להיפגע ולא להיפגע זה אותו דבר, אז יכול להיות שהיית עושה את הטעות הכי גדולה בחייך, והיית מתארת. יכול להיות שהטעות הזאת הייתה הכי טובה. יכול להיות, תשאר את זה. שאלה קטנה. בנושא הזה? לא של הזוגיות. אה? לא של הזוגיות. בזה אבל, דבר. דבר, דבר, דבר. אני רוצה לשאול בעיקרון, מה זה, איך חווים את האחדות בתוך הנפרדות? אבל לשאלה, אני קודם רוצה להסביר משהו שזה נראה לי כדאי. אל תסביר, תשאל את השאלה. אוקיי, אני אסביר משהו, אני אשאל את זה זו. נניח. נניח, בכל מיני, יש לי מצב של פחד או חרדה או משהו שלילי. יש לי מצב כביכול לחזור אליך. נכון? עוד פעם? נניח, משהו מציק לי כרגע. אוקיי, יש לי את האופציה לחזור לאחדות, כאילו לבטל הכל. נכון? אוקיי. אבל אני מעדיף למשל, נניח אם עכשיו קורה איזו סיטואציה חדשה, שלא קרתה ממאז, שאני פתאום נגיד מתבאס או לא יודע, משהו שלילי, אני מעדיף להתעסק עם זה דווקא. דווקא לראות מאיפה זה בא, למה אני חשבתי... לראות מאיפה זה בא, פירושו להגיע לאחדות. אוקיי. תקשיב, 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 תקשיב. זה... בוא אני אתן לך דוגמה, בוא אני אתן לך דוגמה. נגיד שבן אדם קורה לו דבר רע, בסדר? אם הוא לא באחדות, הוא מתחיל לשאול למה זה קרה לי, למה זה, למה זה, למה אני מפחד, למה זה. אבל אם הוא באחדות, הוא יותר מכל רוצה לא לחזור לאחדות, אז הוא נזהר לא לשאול יותר מדי שאלה. אתה יודע, זה מרץ לי עכשיו פתאום? אתה אומר, רגע, מה הוא מדבר על זה בכלל? איך אני מדבר על כמו כל בן אדם רגיל? אתה מדבר על זה עכשיו? אני מדבר על משהו אחר. הנה, עכשיו להסביר לך, בדיוק כשהתחלתי להסביר מה זה שונה בבן אדם רגיל, אתה עופר, אתה בדיוק זה חשבת שאתה כמו רגיל. לא, אתה לא מרוכז. אולי אני עובד עליך עכשיו. אולי, אני לא אמרתי כלום, לא בעיבת את זה. אני אסביר עוד פעם. אני אסביר עוד פעם, בוא נסביר עוד פעם. בן אדם,
נגיד לדוגמה רגיל, נכנס לחרדה. כל מה שהוא רוצה יותר מכל זה לצאת מהחרדה. הוא הולך לפסיכולוג, אז הוא לא יודע מה לעשות, אז הוא בא לפה, ואז אמרו, אתה רוצה לצאת מהחרדה? תחקור עד הסוף מאיפה בא החרדה, תראה שזה אחד, תצא מזה. אבל בן אדם שהוא כבר באחדות, כשהוא בחרדה, הוא נזהר לא לבדוק עד הסוף למה הוא בחרדה. כלומר, אם אני אבדוק עד הסוף למה אני בחרדה, אני אצא מהחרדה, אני לא רוצה, אני רוצה שער בחרדה. זה יכול להיות, הוא שכח שהוא תהיה באחדות. אני מדבר על בן אדם רגיל, זה בן אדם שהיה כל כך באחדות, שהוא כל כך התמסר לנפרדות, שהוא שכח בכלל שהיא באחדות. זה נכון, ברור. זה ברור, זה נכון, אבל אני אומר עוד פעם. אבל בגלל שהוא שכח, אז הוא מנסה לחזור. כן. האחדות, שאתה לא רוצה לחקור דוגמה, נגיד לדוגמה, נגיד שבא לך חרדה שלא יקרה לך משהו. אם אתה לא באחדות, אז אתה אומר, אני לא רוצה לפחד, איך יוצאים מזה? אז אם אתה מכיר אותי, אתה אומר, טוב, בוא נבדוק איך כדי שנגיע לאחדות. אבל אם אתה כבר באחדות, ואתה מפחד ממשהו, אתה פשוט מפחד ממנו, אתה לא מנסה לצאת ממנו, כי אתה יודע, אם אני אצא ממנו, אני טיק טק, אני מסיים את המשחק. לא, אתה יודע מה עוד עולה לי פה ראש השם? שכבר, נו. אם הבן אדם, הוא כל הזמן, יש לו הסתכלות לאחדות כל הזמן, אז הוא בכלל לא באחדות אמיתית. כי הוא מפחד לשחרר את האחדות. ואז הבן אדם שהוא בנפרדות מוחלטת, אם אפשר לקרוא לזה ככה, לא זה... הוא באחדות מוחלטת. לא, כי הוא עדיין מחפש את האחדות. אחדות זה כשאתה לא מחפש את האחדות. ואף על פי שאתה באחדות, אתה עדיין מחפש. אתה לא מכיר, אתה לא מכיר בן אדם אחד שכשהוא בחרדה הוא לא רוצה לצאת מזה. לרצות לצאת מחרדה פירושו לחפש את האחדות. בסדר, אבל יכול להיות שהוא כל כך באחדות עד שהוא שכח שהוא באחדות. עוד פעם. לרצות לצאת מחרדה פירושו לשכוח שאתה באחדות. בסדר. אבל אם אתה לא שוכח את האחדות, אם אתה לא מוכן להרפות מהאחדות, זה מה שאתה לא מספיק באחדות. כנראה שאתה מפחד. השאלה אם זה תלוי בך אם אתה באחדות או לא. אני לא יודע. לא, כי אם אתה מבין שהכל אחד, אתה לא יכול לשכוח שהכל אחד. אתה לא יכול, כי השכל שלך מביא אותך לאחד. אם אתה, אם הבנת שהכל אחד, איך הבנת שהכל אחד? באמצעות השכל. כל הזמן שיש לך שכל, אתה זוכר שזה אחד, אתה לא יכול לשכוח. אתה לא יכול להשתגע, אתה לא יכול להשתגע, אתה לא יכול לגרום לעצמך להשתגע, אי אפשר. למה אי אפשר? אומר שאנשים משוגעים פה חופשים מסתובבים. רגע, יש לי להגיד משהו, אפשר לשכוח שהיית של... למה? איך הבנת שאתה? אתה כל כך מתמסר לנפרדות, כל כך חצה להגיד האחדות בעוצמתה. אתה יכול לשאיר לך לפעמים שישכח, כאילו שכחת. תקשיב, תקשיב. אוקיי. כדי להיות בנפרדות אתה צריך שכל? איך יוצרים נפרדות גדולה? מתחילים להשתמש הרבה בשכל, בוא נגיד זה, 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 זה. אבל אז, מתוך הנפרדות עצמה אתה תמיד מגיע בסוף לאחדות. כי את כל נפרדות, כל דבר, אם תשתמש בשכל יותר ויותר ויותר, אתה תגיע לראות שזה, שזה אחד. אבל גם שבן אדם נמצא בנפרדות שהוא כל כולו בנפרדות, הבן אדם הסביר, הוא במידה מסוימת גם באחדות, זה שהוא לא... זה, הוא לא לגמרי רק בנפרדות. הבנו. טוב, עכשיו אתה. אני תמיד בעיקרון. מה הבנת? אני אמרה ש... אני לא טיפלתי. למה, כאילו, אני לא מבין את זה. ש... שקורה המצב השקולי, אני כאילו לא בורח לאחד, למרות שאני יכול כאילו יכול, אלא אני עושה דווקא שחק עם זה, לראות מאיפה זה מגיע, למה חשבתי ככה, אתה יודע. תקשיב, קח את הספר הזה, אתה רואה מה כתוב, יש ספר? עכשיו, כתוב בו מה לעשות ומה לעשות. מצוות עשה, מצוות לא תעשה. יבוא יום, שיהיה לך את אותו ספר, שיקראו לו להיות, לא להיות אלוהים, בסדר? אסור להיות אלוהים, וכל מה שכתוב פה יהיה כתוב הפוך. אסור להשתמש בשכל עד הסוף. אסור לחפש את האמת עד הסוף. למה? אתה יכול להשאיר? אסור, אבל גם זה יש בעיה, כי אם אתה עד הסוף לא תחפש, אז אתה עוד פעם באותו נקודה. הרעיון הוא שהיום, הרעיון הוא שצריך מקום בשני הצדדים. כאילו, מצד אחד אתה כל כך לא מאמין בשום דבר, עד כדי כך שאתה אומר אני רוצה להאמין. עכשיו אתה כל כך נקי מזה, עד כדי כך שאתה אומר איפה יש פה עוד אמונה, איך אני יכול להאמין יותר. כאילו ההתקדמות שלך היא בכמה דרכים אני מצליח לבטא את זה שאני באחדות. לדוגמה? ככל שיש יותר נפרדות. אם אני בבית כל היום, אני לא מבטא את זה שאני באחדות. אם אני כל היום בנפרדות, אז יותר רואים שאני באחדות. כאילו אם אני סופרמן ואני בבית, מי יודע שאני סופרמן? ואני כל היום נלחם באנשים, אז כולם יודעים שאני סופרמן.
אני כל היום בנפרדות. אני אשם לב כאילו כל היום, לא שבורא. ובכל דבר, בכל רגע, יש לי את, כאילו את האופציה לעשות זה רגיל, כל הדבר. לעשות משהו רגיל, לשבת בקפה, חברים, לדבר, עניינים, זה סגר, נמשך. אבל בכל רגע, בכל דבר, בכל... זה יש לי את האפשרות כאילו לחוות באחדות או משהו. תראה, בוא נגיד את זה ככה ביום. נגיד להסתכל על זה עד השורש, במקום להסתכל על זה ברובד החיצוני. תקשיב, כשמגיעים לאחדות, השורש לא מעניין יותר. סתם, זה לא נכון, הוא תמיד מעניין. גם שהוא לפעמים מעניין, לפעמים לא מעניין. שמע, שאני לא בן אדם באינטראקציה, יותר מעניין אותי למצוא את השורש ולעשות עם זה דבר. כי זה יותר מעניין. אז זה התכוונת שאתה רוצה את האחדות יותר פעמים בנפרדות. התכוונתי, זה כמו שיש שיר שאומר, שיר שאומר, זה כיף ללכת לאיבוד כי ככה מחפשים אותך. או משהו כזה. איזה שיר, It's good to be lost, to be found. באנגלית. יש משהו כזה שאומר, מה זה בעברית כזה שיר? לא, אני אומר בעברית, זה אל סנגלית. לא, מגיד, זה כאילו, זה נחמד ללכת לאיבוד, כי אז מוציאים אותך. בסדר, מחפשים איזה סיפור על איזה כלב שלך לאיבוד, ורצו אותו, אמר, איזה כיף שלחתי לאיבוד, כי עכשיו מצאו אותי. אני בא להגיד, זה כאילו, זה חולני הדבר הזה, זה כאילו, אתה אומר, אני אכאיב לעצמי, כדי שאני אוכל לרפא את עצמי. כאילו, אני אלוהים, יש לי כל כך הרבה כוח לרפא את עצמי, שאני לא יכול להשתמש בו, כי אני בריא תמיד. מה אני אעשה? אני עכשיו ייצור לעצמי מחלה ואני ארפא את עצמי. אתה מבין? זה כאילו, זה חשיבה חולנית. זה כמו, אתה מעריך דבר רק כמו שהוא נעלם, ממש לסגנון. זה חשיבה חולנית, אבל אני גם אתחיל לפעמים. שמה את הכוונה שדווקא ליצור את הנפרדות ועוד יותר ועוד יותר, או שבנפרדות, ברגעים מסוימים, לקחת את זה לאחדות, כן. או שהכוונה שלך זה דווקא את הנפרדות עוד יותר. אני אשאל אותך שאלה. מה יותר קשה? להבין שהכל אחד, או לא להבין שהכל אחד? עכשיו? ברור שעכשיו. עכשיו יותר קשה לא להבין שהכל אחד, נכון? יפה, אז זה ההתפתחות שלך. גם לא. זה ההיפוך. תקשיב. לא, אני מבין מה... הרבה יותר קל, הרבה יותר קל, הרבה... תקשיב, החיים הרבה יותר קלים, כשמשתמשים בשכל, מבינים שזה אחד, ונגמר השאלה, זה הרבה יותר קל. אם יש לך שכל, הרבה יותר קל, אין לנו שזה אחד. זה לא מעניין. זה יותר קל, אתה לא צריך להתאמץ, זה הכל אחד, הכל שווה, זה תמיד טוב, לא רוצה, לא רוצה, כן רוצה, הכי טוב, הכי רע, זה הכי קל. אבל עכשיו, תבטא את האחדות שלך על ידי שתיצור נפרדות, על ידי שתשקר את עצמך, תבטא את עצמך, תשקר לעצמך, תתחיל להאמין, תבין, ואז אתה אומר, עכשיו בוא נראה מה יקרה איתי, אתה מבין, כן, תבין, זה היפור. ואז אתה נהנה לא רק מהסיטואציה, אם יש סיטואציה, נהנה מעצם היצירה שלה. מצד שני אתה אומר, מה זה נותן לי? מצד שני, יש עוד פעם, זה כל השאלות. זה כאילו, היה לי דווקא בגלל שאני יכול עכשיו לעשות כלום, דווקא אני אעשה כל מה שאני יכול, בכל הצורות ודברים. בסדר, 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 בסדר. הבנו. ונמשיך הפעם הבאה.